אוהבים משחקי זריזות? המשחק הזה בשבילכם. מה קשור? וואו, יש פה המון קלפים מאוד יפים עם כל מיני פריטים שבו נצטרך מהר מהר להיפטר מהם, ואנחנו רק צריכים לדעת, אנחנו רק צריכים לחשוב על הקשר של הקלפים שלנו עם הקלף שיש על השולחן. משחק מאוד מעניין, אני הבאתי אותו להמון הפעלות שלי וכיתות שאני מלמד, והם פשוט רצו עוד. המשחק מתאים לשניים ומעלה שחקנים מגיל 8. המשחק מגיע אלינו משחקנה. בואו נראה משחקים, מה קשור? מה קשור? משחק קלפים כיפי במיוחד שהמטרה שלו להיפטר מן הקלפים. כל אחד מקבל 25 קלפים, תם הוא צריך במהירות להיפטר מהם. בואו נראה זה נעשה. אוקיי, אנחנו מקבלים את ה-25 קלפים שלנו, נפתח 4 קלפים לפנינו. בשלב הבא נפתח 2 קלפים במרכז. אחד השחקנים מכריז על התחלת המשחק, ואנחנו יכולים להתחיל לשים קלפים. שימו לב שלשחקן השני יש מטוס, הוא יכול לשים על המעבורת ולהגיד שניהם כלי תחבורה. אוקיי? הוא כרגע, יש לו גם את הצד השני של הקלפים, הוא לא יכול לשים עוד קלף עד שהוא לא ישלים קלף נוסף מכאן. אנחנו צריכים למצוא משהו שקשור לאחד הקלפים שמופיע כאן למעלה. אני יכול להגיד עורב, שניהם עפים. אני משלים קלף. ככה אני הולך בעצם עם כל הקלפים, ברגע שאני מסיים את כל 23 הקלפים, אני מנצח. קשרים עוד נחמדים שאפשר למצוא כאן, אוקיי, שניהם בעלי חיים. אסור להשתמש באותו קשר פעמיים. אמרתי בעלי חיים, זהו, אני עכשיו צריך להגיד משהו אחר. אוקיי, אני יכול עכשיו להגיד שניהם אדומים, שניהם פירות. ושוב פעם, הדברים האלה אני אגיד רק פעם אחת. משהו שאסור לי להגיד זה שזה מתחיל. קשרים שאסור לי להשתמש מתחיל באותה ארות. אני לא יכול לשים ממייה על מנורת שולחן כי שניהם מתחילים במם. או מספר האותיות שיש להם, או שיש להם אותו הרקע. הנה, שניהם יש רקע ירוק. ממש כזה צריך להיות קשור למשמעות של המילה. בין הקלפים אתם תמצאו ג'וקר, שאותו אפשר לשים פשוט איפה שרוצים, ועליו אפשר לשים מה שרוצים. שוב פעם, מי שהכי מהיר יצליח לעשות את זה. זה עוד דרך להיפטר מקלפים, שלפעמים אנחנו, הוא לא נמצא קשר, אנחנו צריכים לחכות שעוד שחקנים ישימו קלפים. השחקן שיסיים את כל הקלפים שלו, הוא יהיה המנצח. דרך נוספת לשחק היא הקשר הזוגי, כל אחד מקבל רק 5 קלפים. אנחנו פותחים 2 קלפים במרכז השולחן, ואנחנו צריכים לצרוק קלף אחד שיש לו קשר מסוים לשני הקלפים. אני יכול לקחת לדוגמה את שקיעת השמש, והוא מתאים למצלמה כי אנשים אוהבים לצלם אותה, והשמש שוקעת בים. דרך נוספת זה משחק מהיר שבו אנחנו שמים רק קלף אחד, ומותר לנו להשתמש רק בחלק העליון של הקלפים. דרך נוספת צעקה, שנשים רק 2 קלפים באמצע השולחן, והראשון שימצא את הקשר ביניהם יקבל את 2 הקלפים. ויש כאן עוד הרבה דרכים לשחק את המשחק הזה עם קלפים, עם מלא מלא קלפים מעולים, עם תמונות, שפשוט אתם תהנו לשחק בזה, כי אני הבאתי את זה לבתי ספר והם משחקים ונהנים מזה. מפעיל את המשאבה מהיר וכיף להסתכל על כל התמונות ולהיפטר מהם. תעשו לייק שהסרטון יגיע לעוד אנשים, תחצו כי יירשם כמנוי, תוכלו להכיר עוד משחקים כאלה. ביי.